modalele și iut și marșalii la biele tem cu vârvuleile Ieregașor și la havera abatica venoter beniflaga și hi gomeret așar et a cadenția și la de vada mercazi ומשתתפת, משתתפת בלידה הזו בפעם האחרונה כצירה. אני מוכרחה להגיד לכם שאני מתרגשת, ואינני יודעת מתי התרגשתי יותר, האם באותו הזמן שפעם ראשונה דיברתי בתא של המפלגה הקומוניסטית הפלסטינית הבלתי חוקית, או היום. איך שלא יהיה, השתתפתי ב-13 ידידות, וזה שיא. אני מאחלת לחברים אחרים להשתתף בהרבה הרבה ידידות ולהשיג יחד עם המפלגה הישגים. ההתרגשות אולי המיוחדת שמלווה אותי היא בגלל שאני מרגישה שכאילו סובבים אותי חברים ותיקים, המוני חברים, ואני זוכרת אותם. אלה שישבו בכלא בינינו. אני זוכרת את יעל גרסון שמתה בבית הסוהר. אני זוכרת את סיומה מירוניאנסקי שנרצח על ידי פולשת. כאילו במסע מיוחד אני רואה את ההליכה של כ-2,000 חברים שגורשו מהארץ הזו, קומוניסטים, לארצות שונות. אני זוכרת את החברים, עשרות חברים שנפלו בשדות הקרב בספרד בזמן המלחמה נגד פרנקו. ואני גם זוכרת בצער אותם החברים שגורשו בשנת 20 ו-30 לברית המועצות ושם נפלו קורבן של טרור של משטרו של סטלין רק בגלל סיבה אחת, שהם היו בעבר חברים של מפלגה קומוניסטית הפלסטינאית. כולם אלה אני זוכרת, ואני זוכרת גם חברים שיושבים כאן, ותיקים, שעכשיו אולי כבר לא צעירים, אבל עובדים ופועלים במפלגה, ויש לי הרגשה שאני צריכה להגיד משהו בשמם. ובשמם, בייחוד בשם אותם החברים שגורשו בבוהרה, שאיתם נפגשתי, אני רוצה להעביר לכם מסר כזה. הם זוכרים אחרי שנים רבות מאוד של מאבקים ופעילות במפלגות שונות בעולם. הם זוכרים את המפלגה הקומוניסטית הפלסטינאית כמפלגה היקרה להם ביותר, בגלל שכאן הם קיבלו את החינוך של האינטרנציונליזם הפרולטרי שהוא עזר להם אחר כך בתלאות רבות שעברו עליהם לעבור אותם ולהישאר קומוניסטים. זה נאמר באוזניי, אני מבהירה את זה לכם. וחברים, בסוף, לא אכנס לוויכוחים בדברים מה שהולכים. הוועידה שלנו לא קלה לי, אני בטוחה שנצליח לצאת ממנה מאוחדים. לפני כמה זמן קצר אמר לי חבר אחד ותיק, תביטי מה שנעשה. מתמודדים משטרים סוציאליסטיים, ואני, הוא אומר, אני חשבתי שאני אחיה בסוציאליזם. הבינותי אותו, אבל עניתי לו במילים של המשורר פאפיר מקום, שכתב שיר ואמר שמה ככה: אין זה העיקר שאני אגיע לסוף הדרך. העיקר היא הדרך, הדרך שטופת שמש, הדרך של תקווה לאדם. וזאת היא האמת, רחוקה הדרך, אבל היא כזו. והיום יושבים כאן בוועידה 3 דורות של המפלגה, והרביעי כבר גודל לנו. וכולנו אנחנו מאוחדים בדבר היקר ביותר, באחדות יהודית-ערבית. זהו המפתח שהוא פותח את השער לשלום ולביטחון ולחיים לצוותא של שני ימים. זהו המפתח ההיסטורי שפותח שער לדרך מאוד מאוד ארוכה, לדרך מאוד מאוד קשה, אבל בסופה הסוציאליזם. ואני מאחלת לוועידה
היחידה שלנו, אלא כל החברים, על יד כל הקשיים שיש לנו, והם לא מעטים, לראות את השמש הזורחת.